היו לוקחים מסטיק עם דונק, לועסים וזה מנקה את השיניים. האמת, אם לא היה משעה, לוקחים מים ממלח, שופים מים ממלח יוצא, נקי, שופים את הפה. אבל הדונג עם המסטיק היה מנקה את השיניים. למה? כמו היום אומרים המסטיק... אז לא היה מסטיקים. אז עשו את המסטיק ניקה את השיניים. הדונג הזה שעושים את הערק. משקה חריף. לא, שזה המזרח יש ערק. שומר. שומר כזה. מזה יוצא כמו מסטיקים כאלה קשים, וזה מוצאים את זה ולא עושים. זה כמו מסטיק ממש. זה קשה לעיסה, זה לא כמו מסטיק רגיל. זה יותר קשה לעיסה. זה מנקה את השיניים, כמו שהיום יש את המסטיק הזה בטלוויזיה פרסומת שמנקה את השיניים. אותו הפרינציפ, אבל הוא היה מטבע. לא חומרים, חומרים נקיים. מה זה היה דונג?